תוברה, בפיצול של עץ הדעת תוברה, כאשר הוא קיבל שכל, כאשר הוא השתמש בשכל של הנפרדות של הטוב והרע, אוטומטית זה עצמו הירידה שלו מהמלוכה. כן, זה בחינה אחת, כי הגיהנום הוא בחינה, הוא שלפי הסיפור, כן, עוד פעם, אני תמיד אחזור להגיד, הסיפור הזה לא התרחש מעולם, אבל בסיפור של אדם הראשון, לפי הסיפור, כסיפור עוד פעם, לא התרחש, אבל לפי הסיפור, אדם הראשון העיפו אותו, מה שאנשים חושבים שהוא אוכל מעץ הדעת, ואז זרקו אותו מגן עדן, אבל זה לא ככה. עצם האכילה שלו מעץ הדעת טוב ורע, זה עצמו בעצם הגיהנום, זה עצמו בעצם מעיפים אותו מגן עדן. לאיפה מעיפים אותו מגן עדן? לגיהנום. יש גן עדן לגיהנום, רבי נחמן אמר, אין דבר כזה העולם הזה, פה זה גיהנום, שלא יעבדו עליכם. אין דבר כזה העולם הזה, יש או גיהנום או גן עדן. או שאתה מחובר על שורש וטוב לך, אתה בגן עדן, או שאתה בגיהנום. אין אופציה נוספת. זה לא שהעולם הזה הוא פרוזדור לעולם הבא, אלא העולם הזה הוא הגיהנום. גם פה זה גיהנום, גם אחר כך זה גיהנום, כן? ואני אגיד, זה לא משנה, אתה עם גוף, בלי גוף, עם אלוהים, בלי אלוהים, זה לא משנה. או שהאדם באופן אישי, סובייקטיבי, האדם באופן אישי, סובייקטיבי, חווה את המציאות כדבר אחד, דהיינו חווה את אלוהים וכדומה בעצמו, ואז טוב לו, או שתמיד רע לו, או שהוא בגיהנום, זה כל הסיפור כולו. וזה לא משנה מצוות, עבירות, זה לא משנה מה אלוהים ייתן לך, מה הוא ייקח לך, גיהנום, גן עדן, זה הכל סיפורים. או שאתה חווה אחדות עם הבורא, בשכל הסובייקטיבי האישי שלך, או שאתה נמצא בגיהנום, זה כל הסיפור כולו. והבן אדם אומר, עדיין היו בנים קטנים, הכוונה היא שהמוחין עדיין היו קטנים, המוח עדיין לא גדל של הבן אדם. ולא היה להם מה לאכול. מה הכוונה לא היה להם מה לאכול? אז אותם שני הילדים האלה שהוא בא, לא היה להם מה לאכול. מה הכוונה לא היה להם מה לאכול? לא היה להם מה לאכול. כפשוטו, לא היה להם מזון. מזון, מה זה מזון? מזון זה מה שמחיה אותך. המזון זה מה שמחיה אותך. לא היה להם שום חיות, לא היה להם שום טעם בחיים, לא היה להם שום מאכלים. מה זה מאכלים? מאכלים זה מאכלים רוחניים. רבי נחמן אומר, נתן להם, בסיפור בבן תפילה, נתן להם לאכול במאכלים. איזה מאכלים נתן להם? אבל נתן להם שכל. איזה מאכלים יכול לתת להם? איזה אוכל הבעל תפילה יכול לתת לך לאכול? יכול לתת לך שכל. בן אדם רעב, הנשמה שלו רעבה, הוא מרגיש דיכאון, מרגיש זה. אז נותנים לו לאכול אוכל, איזה אוכל נותנים לו? נותנים לו שכל, נותנים לו תובנות, זה נקרא אוכל. ולא היה להם מה לאכול. עכשיו, רבי נחמן פה בעצם מתאר את מה שעובר על כל אחד ואחד, כן? כי כל אחד ואחד הוא הבן מלך, וכל אחד ואחד, כל אחד ואחד הוא המלך, וכל אחד ואחד הוא המלך שרצה שבנו ימלוך בחייו, וכל אחד ואחד הוא גם הבן מלך, וכל אחד ואחד הוא גם הבן מלך שירד במלוכה, וכל אחד ואחד יש לו גם את הבחינה של הזכר והנקבה, של שני ילדים האלה, וכל אחד ואחד הלך לאיבוד ביער, וכל אחד ואחד לפני שהוא יצא מהיער, לפני שהוא נהיה קבצן, לפני שהוא נהיה כמו הקבצנים, כל אחד ואחד אין לו מה לאכול, כי בן אדם לא יכול להחיות את עצמו, כי כל אחד יודע למה הוא לא יכול לאכול את עצמו. וצעקו ובכו, ואז מה עושה האדם? ואז האדם, טוב, צועק ובוכה. למה צועק ובוכה? אינסטינקט. צועק ובוכה. רבי נחמן אומר, איך מולידים את המוחין, אם אתה רוצה שייכנס לך שכל הראש, מה אתה צריך לעשות? בצעקה. תצעק, ומרוב הצעקה ייכנס לך שכל. עכשיו, מה הכוונה תצעק? מה זה תצעק? תלך כמו משוגע ותצעק ברחובות, זה לא הכוונה. תצעק פירושו שבתוך הלב שלך תצעק. תצעק פירושו ברצון שתרצה בצעקה שמגיעה מקצה העולם ועד קצהו. אתה צריך כל כך לרצות לצאת מפה, כל כך לרצות להגיע לשלמות, עד כדי כך שהצעקה הזאת תהיה מקצה אחד לקצה השני של העולם. מה זאת אומרת? שהרצון שלך ימלא את כל העולם, שלא תרצה שום דבר נוסף, רק את הדבר הזה, זה נקרא צעקה אינסופית. ואם תצעק ככה, הצעקה שלך תבקע את המחיצות, תבקע את המקיפים, תבקע את המקיפים של הספר, ותצליח להגיע לאינסוף, תצליח להבין אותו. אל תכריכם טובים באמת. וצעקו ובכו, כי לא היה להם מה לאכול. צעקו, אין להם מה לאכול. זה הכוונה שהאיסורים מקרבים את האדם, בגלל שלא למה לאכול. אז עכשיו הוא צועק. בתוך כך, בא אצלם בטלר, בא אליהם קבצן אחד עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם. פתאום, בדרך כשהילד והילדה האלה נמצאים ביער בוכים, אין לנו מה לאכול, אנחנו רעבים, עומדים למות,
שזה כמו בן אדם שכאילו אומר, רע לי, אין לי שום חשק לחיות, אני... זה אותו דבר, כן? פתאום, את מי הם פוגשים ביער? הם פוגשים איזה קבצן אחד. הקבצן בא עם עסקים שנושא בהם לחם. והתחילו אלו הבנים, להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו, אז הילדים האלה, התחילו ללכת אחריו, ונתן להם לחם לאכול. זאת אומרת, בא אליהם הקבצן עם עסקים שלו, מי זה הקבצן? הקבצן הכוונה החכם, הצדיק האמת, החכם, החכם האמת, כל אחד שיקרא לחשב על הפרוש. מה זה קבצן? תכף נסביר פה את הנושא, המהות של קבצן, יש, תכף נסביר את מהות הקבצן, היה קבצן עיוור, קבצן חרש, וכו' וכו'. כן, קבצן, הפשט של קבצן, הכוונה אני. אני עם עין, כן? מה זאת אומרת אני? מה שנקרא, המלכות נמצא בגלות, המלכות דלה וענייה. מה הכוונה? הכוונה שפתאום בא להם איזה משהו כזה פשוט, שכולם מזלזלים בו, אם עכשיו היינו רואים קבצן. היינו מזלזלים בו, ואם רואים קבצן עיוור, חרש, בלי ידיים, בלי רגליים, כבד פה, מגמגם, עם צוואר עקום, עם גיבנת על הגב, בכלל אומרים, זה גרוטה שייך לפח האשפה. זה נקרא קבצן. מה הכוונה קבצן? אחד כאילו מהדרג הנמוך נמוך. זאת אומרת, רבי נחמן מרמז לך, תדע לך שמה שיעזור לך לצאת פה מהסיפור, זה לא איזה פרופסור גדול, לא מישהו שנראה לך שהוא חכם גדול, אלא דווקא השכל הזה שנראה לך, מה זה השכל הזה? זה שטויות, עזוב, זה לא רציני, בלבלים את המוח. השכל הזה של הקבצן, אותו גנני שזורקים עליו אבנים, כפי שסופר בהמשך, הוא דווקא יעזור לך לצאת לצאת פה מהברוך. לכן רבי נחמן אמר, בא אלה זה קבצן, כאילו, כי תזכרו, הקבצן תורשו המלכות שהיא דלה וענייה, דלת לה מגרמה כלום, בא אלה כאילו איזה... עכשיו, ומתי לת לה מגרמה כלום? כשהיא נפרדת מההוויה. אבל אם היא מחוברת לשורשה, אז יש לה, כן? כי והיה אור הלבנה, כאור החמה. זאת אומרת שגם הלבנה מהירה כמו שהחמה מהירה. עכשיו, הרעיון הוא שאצל האדם זה מצטייר אצלו כקבצן. הוא אומר, מה, בן אדם הזה זה קבצן, הוא פשוט, הוא לא מבין, מה, השכל הזה. ואני גם אסביר יותר מזה, כן? אנחנו מדברים פה על השכל של האחדות. הקבצן הוא השכל של האחדות, ההבנה שהכל אחד. בן אדם במזור, זה טיפשות, מה אחד? זה אחד, מה, אתה לא מבין? אתה לא מבין שיש הבדל? נגיד בן אדם הולכים לפטר אותו, כן? הוא מתחיל ללחץ. ואז אתה אומר לו, והוא מרגיש שרע לו, וזה וזה וזה, ואז אתה אומר לו, תקשיב, אבל זה לא משנה יפטרו אותך או לא, זה אחד, מה, אתה לא יודע שזה אחד? וכן זה טיפה שאתה עזוב, מה, אתה לא מבין שזה משנה, ואם אני יפטרו אותי, לא יהיה לי מה לאכול, ואני אמות, זה הילדים שלי. זאת אומרת, הוא מזלזל בשכל של אחד. רבי נחמן אמר, ואין לו לאדם לדאוג אם יהיה לו מאות עם לב, כי בן כך ובן כך יבלט עם אב בשדר. רבי נחמן אמר משפט מאוד חד, אמר אף אחד אסור לו לדאוג אם יהיה לו כסף או לא. אסור לך לדאוג אם יהיה לו כסף או לא, ואין לדאוג אם יהיה לו מאות עם לב. למה? למה? למה אני לא צריך להיות מוטרד אם יהיה לי או לא יהיה לי כסף? למה? רבי נחמן אומר לך, אתה יודע למה? אתה יודע למה אתה לא צריך להיות מוטרד במצב הכספי שלך בבנק? כי בן כך ובן כך יבלט עם אב בשדר. כי רבי נחמן אומר, בכל מקרה, אתה תחיה אותו דבר. אם יהיה לך כסף או לא יהיה לך כסף, אתה תחיה אותו דבר. עכשיו רגע, מה זאת אומרת תחיה אותו דבר? אבל כל העולם כולו מבוסס על החשיבה כל איך תחיה, אם יהיה לך כסף, אתה תחיה שונה. כל הרעיון של העולם הזה, זה שככל שיש לך יותר כסף, החיים שלך כביכול שונים. רבי נחמן אומר, לא. בין כך ובין כך יבלטם הרבה שלה. זה לא משנה, אם לך כסף או לך כסף, בתאריך זה וזה, בשעה זה וזה, אתה תרגיש אותו דבר. רבי נחמן אומר, בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר. עכשיו, זה שכל הפוך מכל השכל של העולם. רבי נחמן אומר לך, אם יהיה לך מהות או לא, שבעצם בשורשו הכוונה, אם יהיה לך לבושים או לא, אם יהיה לך מציאות כזו או אחרת, תחיה אותו דבר, כי זה לא משנה מה שקורה בחוץ, זה משנה מה שקורה בתוכך. אבל כל העולם כולו הפוך. זאת אומרת, נגיד שבן אדם עכשיו נגיד מפסיד את כל הכסף שלו, ומישהו בא אליו ואומר לו, והוא נכנס לדיכאון, וזה ופתאום בא אליו איזה אחד אומר לו, אתה יודע, מה אתה לחוץ כל כך? אז זה לא משנה, אתה בכל מקרה תחיה אותו דבר. איך הוא יתייחס אליו? נגיד, זה טיפש, אתה לא מבין, עוף מפה, אתה לא יודע עד שעבדתי, אבל עד שהפסדתי את כל הכסף, הוא אומר, רגע, אבל זה לא משנה, אבל אתה תחיה אותו דבר בכל מקרה. איך הוא יתייחס אליו? הוא יפזר אותו.
זה נקרא קבצן. קבצן הכוונה אחד שאין לו כבוד, אתה מבזה אותו, אתה אומר, השכל הזה של האחדות זה שכל לא רציני, השכל הזה. אנחנו חכמים, אנחנו מבינים, אנחנו חכמים גדולים. המדינה של הממון, היו חכמים גדולים, איך תן לנו עוד שיטה לעשות עוד כסף, כן? הרעיון הוא שהקבצנים, בפרט חרש, עיוור וכו' וכו' וכו', מייצגים את הזלזול של בני אדם בפתרון הפשוט. כי כל הפסיכולוגים לדוגמה, עם כל הפסיכיאטרים, עם כל הרבנים, עם כל הפרופסורים בעולם, שכל הזמן הם מנסים לפתור בעיות, לבעיות לבעיות, והם לא מצליחים. לא מצליחים, אז מה עושים? נותנים לך כדורים, מסממים לך, כן? בואו ניקח כדורים, מסמם אותך, לא תדע שיש לך בעיה, כמו, נגיד כואב לך רגל, ניתן לך לקרוב בפנים, אז לא תכאב לך רגל ברוב שיכאב לך הפנים. הם דופקים לך את הגוף במקום אחר, ואז אתה לא מרגיש שכואב לך משהו אחר. אבל הם לא באמת מצליחים לפתור את הבעיה בשורשה, ולמה? כי הפתרון האמיתי הוא פשוט מדי. הפתרון האמיתי לכל הבעיות, מכל הסוגים, מכל המינים, מכל הווריאציות, שתבין שהכל אחד. אם תבין שזה אחד, אז לא יהיה לך שום בעיה בשום נושא. עכשיו, כביכול, אם תבין שזה אחד, זה השכל הכי טיפשי בעולם. מה זאת אומרת זה אחד? מה, אתה לא מבין שזה לא אחד? מה זאת אומרת זה אחד? איך בכלל אתה אומר שזה אחד? מה, אתה לא יודע שחי ומת זה שניים? אתה לא יודע שבריא וחולה זה שניים? אתה לא יודע שאם אני עם זוגיות או בלי זוגיות, עם כסף או בלי כסף, עם ילדים, בלי ילדים, אתה לא יודע שזה שניים? מה, אתה עד כדי כך טיפש? אתה אומר שזה אחד? זאת אומרת, אנשים מאוד מזלזלים בשכל הזה, ומאוד קולטים שקודם כל באמת זה אחד. אתה יכול עד מחר להגיד שזה לא אחד, אבל מה לעשות שזה אחד? זה אחד. הטמטום, הנפרדות של האדם, הוא יוצר אצלו את ה... הוא יוצר אצלו את הנפרדות, אבל בצד האמת זה באמת אחד. וזה העניין של הקבצנים. רבי נחמן בעצם בא להגיד לך, תדע לך, מי שיושיע אותך זה יהיה קבצן. מי שיושיע אותך זה יהיה אחד שאתה תזלזל בו. רבי נחמן הביא את זה בכמה מקומות, גם בסיפור על הגנני. רבי נחמן הכניס את השכל הזה עוד פעם, מביא לך, אמר, תקשיב, אתה... הערוץ שיכול להציל את המדינה, זה אחד שחושבים שהוא משוגע. שספילו זורקים עליו אבנים, אומרים לו, אתה משוגע, אתה משוגע, והוא שיכול להציל אותך. גם בסיפור על הבעל תפילה, רבי נחמן אמר, גם הבעל תפילה הזה, כולם ביזו אותו, כולם, והוא יכל להציל אותך, גם אפילו בנושא של אמונה. רבי נחמן כותב, שבזמן אברהם אבינו, רבי נחמן כותב, כן, רבי נחמן כותב, דרך כלל, בזמן אברהם אבינו, אנשים אמרו שאברהם אבינו הוא אפיקורוס, אמרו שאברהם אבינו הזה הוא אתאיסט, הוא כופר, הוא משומד. למה? כי עד תקופת אברהם אבינו אנשים חשבו בצורה אחת. הם חשבו שהאבן זה האלוהים שלהם. פתאום אברהם אומר להם, לא, מה פתאום? אתה לא יודע שהאבן הזה זה לא אלוהים, יש אלוהים אחר. אמרו לו, מה פתאום? אתה כופר, אתה אתאיסט, אתה פה, אתה שם. מה רבי נחמן מרמז? הוא מרמז שהחשיבה של אנשים כל כך מעוותת לגבי אלוהים, שכשיבוא יום אחד ומישהו יספר להם מה זה אלוהים, אמיתי, יגידו לו, אתה אתאיסט, אתה כופר, כמו שאומרים לי, אומרים, אתה כופר, אתה אתאיסט. אנשים שעובדים אצבע אבן, שלוקחים איזה, מדמיינים איזה אלוהים, שהוא בעצם השטן, ומשתחווים אליו, אומרים לי שאני אתאיסט. וזה בכלל הפוך, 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 הפוך. מה הרחיק את הבן רב מהצדיק? מה גרם לבן הרב, בסיפור של הרב, מעשה מרב ובן יחיד, מה גרם לה? בן של הרב להתרחק מהצדיק, מה היה הקש ששבר את גב הגמל? שאמרו לו, מה, לא ראית שהצדיק הזה עשה עבירה? הוא בכלל לא צדיק, הצדיק הזה בכלל עשה עבירה. רבי נחמן מרמז לך, אתה יודע לך, השכל האמיתי, אתה תחשוב שהוא משוגע. כמו שאמרתי, הרמב״ם לדוגמה היה אתאיסט, למה? כי את השכל של אלוהים בכל דבר בעצמו, הוא אמר שזה שיגעון. הקונספט הוא פשוט. רבי נחמן מרמז לך שתבין, מי שיעזור לך, הוא לא יראה חכם בעיניך, הוא דווקא יראה טיפש בעיניך. הוא יראה לך כזה, לא הגיוני מה שהבן אדם הזה אומר, משהו פה לא הגיוני לך. וזה, ועכשיו, איך תבדיל, מה זה אומר, ללכת לבית המשוגעים ולבקש מאיזה משוגע לעזור לך? יכול להיות, כן, הכוונה, אתה צריך באמת להקשיב לכל המשוגעים ולראות מה נכון. אבל בכל מקרה, רבי נחמן מרמז שתדע לך שמי שיעזור לך יהיה קבצן בעיניך. אתה תחשוב שהוא עיוור, אתה תחשוב שהוא חרש, אתה תחשוב ותחשוב ותחשוב, אבל...